שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי נושא של מיקוד הרצון העצמי. מיקוד, התמקדות, ריכוז, והעניין הוא די פשוט. הרבה פעמים בן אדם מגלה בחיים שהוא לא מצליח להתמקד בשום דבר. הוא מתחיל לעשות משהו והמחשבה שלו מתפזרת. הוא יושב לעשות משהו ופתאום הוא מתחיל לעשות דברים אחרים. והאדם סובל מחוסר ריכוז. האדם לא מצליח להתרכז, לא מצליח להתמקד בשום דבר. והשאלה הנשאלת זה בעצם איך האדם יכול להתרכז במה שהוא רוצה להתרכז. והשאלה הזאת מאוד כיוון. כפי שכבר הסברנו, כדי שהאדם ישיג משהו, הוא צריך לרצות את הדבר הזה כמה שיותר. ואם אתה רוצה להשיג, זאת אומרת, ככל שתרצה את הדבר הזה יותר, כך תגדיל את הסיכוי שלך להשיג אותו. אבל יש דבר אחד בעולם שאם אתה רוצה להשיג אותו, אתה צריך שכל כוח הרצון שלך יהיה ממוקד בו. זאת אומרת, כוח הרצון של האדם הוא בלתי מוגבל. הרצון של האדם יכול לשנות עבורו את המציאות כפשוטו, אבל זה תלוי בכך שכל כוח הרצון שלך יהיה ממוקד בדיוק באותה נקודה. כי אם דהיינו שברגע אחד של זמן, כל כוח הרצון שלך יתמקד רק בדבר אחד. רק בדבר אחד פירושו, שבאותו רגע לא יהיה לך שום רצון לשום דבר אחר. זאת אומרת, באותו רגע אתה לא תרצה לחיות, אתה לא תרצה להיות קיים, אתה לא תרצה להיות בריא, לא תרצה שום דבר, תרצה רק את הדבר הזה. ואם תרצה כל כולך, כל כוח הרצון שלך ממוקד באיזה דבר, גם את המציאות אתה יכול לשנות, ומי שיבדוק את זה יראה שזה עובד. והשאלה הנשאלת היא, זה איך בעצם בן אדם יכול להגיע, למקד את הרצון שלו לנקודה אינסופית. ועכשיו נשאלת השאלה מאוד איזה בעת לגבי הנושא של מיקוד הרצון. האדם, הרצון שלו כל הזמן מתפזר, פעם אחת הוא רוצה ככה, פעם אחת הוא רוצה ככה, והאדם רוצה למקד את הרצון שלו. האדם לא יודע מה הוא רוצה מעצמו, והאדם מנסה להגדיר לעצמו איזה מטרה, וכל פעם המטרה של האדם משתנה, והאדם רוצה להיות מסוגל למקד את הרצון. והשאלה היא זה בעצם איך ממקדים את הרצון, איך מגיעים לריכוז, איך מתמקדים באיזה דבר. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. מילת המפתח היא המילה אמת. בן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. העניין שיש לאדם פיזור מחשבתי, שהוא מתחיל לעשות משהו, הוא קופץ למשהו אחר, ואז הוא רוצה איזה משהו, ופתאום הוא רוצה דבר אחר וכו' וכו', זה בגלל שהאדם לא מספיק אמיתי עם עצמו, ולא מספיק מבין מה באמת הוא רוצה מעצמו. כי אם אנחנו נתבונן, אנחנו נראה שככל שהרצון פנימי יותר, ככה הוא חזק יותר. לדוגמה, נגיד שהאדם רוצה לשתות מיץ תפוזים, אז זה רצון מסוים, אבל הרצון החזק יותר זה הרצון לשתות, והרצון החזק יותר זה הרצון לא להיות סמא, והרצון החזק יותר זה הרצון להיות בריא, והרצון החזק יותר זה הרצון לחיות, והרצון החזק יותר נגיד זה הרצון לסבול, והרצון החזק יותר זה הרצון להרגיש טוב. זאת אומרת, גם ברצונות של האדם יש רמות שונות של רצונות, וככל שהרמה היא פנימית יותר, ככה האדם יותר ממוקד ברמה הזאת. זאת אומרת, ברגע שאדם מתחיל לעשות איזה משימה, והוא פתאום רואה שהמחשבה שלו מתפזרת לאיזה עניין אחר, זה בגלל שהאדם לא באמת רוצה לעשות את אותו דבר. כי אם היית רוצה לעשות אותו, היית מתמקד בו. והעניין הוא שהאדם עושה את מה שהוא עושה, והוא לא מבין למה בכלל אני עושה את מה שאני שר, אני לא רוצה לעשות את זה. וברגע שאדם מתחיל לעשות משהו שהוא לא באמת רוצה לעשות אותו, הסימן זה שהוא מתחיל, המחשבה שלו מתחילה להתפזר לדברים אחרים. תוך כדי שהוא עושה, הוא פתאום מתחיל לחשוב על דברים אחרים, הוא פתאום נגיד אנשים עובדים, פתאום תוך כדי זה הוא בודק אימיילים, פתאום הוא קם, פתאום הוא הולך וכו' וכו'. למה? כי הוא לא באמת נהנה, הוא לא באמת רוצה לעשות, הוא לא באמת נהנה במה שהוא עושה. מתי האדם נהנה מהעשייה שלו? כאשר הוא רוצה את מה שהוא עושה. אם אתה רוצה משהו ואתה עושה אותו ואתה באמת רוצה לעשות אותו, אתה נהנה מזה. ואז המחשבה שלך לא מתפזרת כל הזמן למקומות אחרים. אבל אם תוך כדי שאתה עושה משהו, אתה לא באמת רוצה לעשות אותו, אז ממילא אתה לא נהנה ממנו. ואז כל הזמן המחשבה שלך קופצת לדברים אחרים. ומי שרוצה לחזק את הרצון שלו, מה המטרה עכשיו? העניין הוא די פשוט. האדם צריך לגלות מה הוא באמת רוצה, ולעשות את מה שהוא באמת רוצה. ואם הוא באמת יעשה את מה שהוא רוצה, הוא יצליח בעצם להתרכז באותו דבר, והרצון שלו יותר חזק, עד כדי כך שאדם יכול להגיע לאותו רצון אינסופי, לחזק את הרצון שלו. והעניין, נבהיר אותו מאוד פשוט. כדי שהאדם יגיע לרצון חזק ורצון ממוקד, הוא צריך להיות אמיתי עם עצמו. אדם צריך לשאול את עצמו, מה באמת אני רוצה? מה באמת חשוב לי? ואיך בן אדם יגלה מה הוא באמת רוצה?
על ידי שהוא ישאל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה. ואני אומר, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה, אבל למה אתה רוצה את זה? מה הסיבה שאתה רוצה את זה? כי אני רוצה ככה וככה, כי אני רוצה, כן. ולמה אתה רוצה ככה וככה? כי אני רוצה ככה וככה, משהו אחר. ולמה אתה רוצה את אותו דבר אחר? כי אני רוצה איזה משהו אחר, יפה. וככה בן אדם מתקדם, מתקדם, וכל דבר שהוא רוצה, הוא שואל את עצמו, אבל למה אני רוצה את הרצון הזה? מה הסיבה שבכלל יש לי את הרצון הזה? וככל שהאדם יותר נובר וחוקר למה הוא רוצה את הרצון שלו, ככה בעצם הוא מגלה בתוכו את שורש הרצון שלו. וככל שאדם מזדהה ברמת המודעות שלו לרצון הפנימי שלו, כי יש לנו רמת התת מודע, שאדם יש לו רצון מאוד פנימי, ויש לנו רמות שונות, יש לנו תת מודע ותת מודע יותר מודע, ויש לנו רמות שונות עד לרמת המודעות החיצונית, שאדם מודע לכך שהוא רוצה לעשות איזה דבר. אבל יש לנו הרבה רמות עומק שונות של רמת התת מודע. וככל, והרצון של האדם יש לו רצון פנימי שהוא בא לידי ביטוי. לדוגמה, האדם נגיד רוצה האדם רוצה להרגיש טוב, והרצון הזה בא לידי ביטוי בכך שאדם רוצה להעריך את עצמו. ובגלל שאדם רוצה להעריך את עצמו, לכן הוא רוצה שיעריכו אותו. למה? כי אם מעריכים אותו אז הוא מעריך את עצמו, ואז הוא אוהב את עצמו. ובגלל שהוא רוצה שיעריכו אותו, לכן הוא רוצה להצליח בחיים. למה הוא רוצה להצליח? כי הוא אומר, אם אני אצליח, אז יעריך אותי, ואם יעריך אותי, אז אני אעריך את עצמי, ואם אני אעריך את עצמי, אז אני אוהב את עצמי, ואם אני אוהב את עצמי, אז אני אוהב את החיים, ואם אני אוהב את החיים, אז אני ארגיש טוב. זאת אומרת, הרצון שלו להרגיש טוב השתלשל לכך שהוא רוצה להצליח בחיים, כי על ידי שהוא יצליח, אז יעריך אותו, יעריך אותו, הוא יעריך את עצמו, הוא יעריך את עצמו, הוא יאהב את עצמו, יאהב את עצמו, יאהב את החיים, יאהב את החיים, ירגיש טוב. וככל שהאדם, ועכשיו, כשהאדם אומר, אני רוצה להצליח, עד כמה אתה זוכר שבעצם מה שאתה רוצה זה בכלל להרגיש טוב, שאתה בכלל רוצה לאהוב את עצמך? עד כמה אתה זוכר? ואיננו שככל שאדם מתבונן יותר פנימה על הרצונות שלו ושאל את עצמו, למה אני רוצה את הרצון הזה? מה הסיבה שאני רוצה אותה? ככל שאדם מתבונן יותר פנימה, ככה הוא ברמת המודע שלו, ברמת המודעות, הוא מודע לרצון הפנימי שלו. ואז הרצון של האדם הופך להיות יותר חזק. כי ככל שאדם מודע לרצון הפנימי יותר, ככה הרצון שלו הופך להיות יותר חזק ויותר אמיתי. והעניין הוא, נסכם אותו בצורה מאוד פשוטה. מי שרוצה להתרכז בדברים והרצון שלו כל הזמן קופץ, המחשבה שלו קופצת ועוברת מנושא לנושא, והוא לא מצליח להתמקד ולא מצליח לעשות שום דבר, צריך להיות אמיתי עם עצמו. מה באמת אני רוצה? כי כל זמן שהאדם לא ברור לו מה הוא רוצה, והוא לא ממוקד במה שהוא באמת רוצה, באמת רוצה פירושו ברצון הראשון שלו, בשורש של הרצון הראשון, כל זמן שאדם לא באמת ממוקד, תמיד המחשבה שלו תתחיל לעבור מנושא לנושא. למה? כי הוא כמו עלה נידף. הוא פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, כי הוא לא באמת מבין מה הוא רוצה. הרצון בתוכו מציק לו, הרצון רוצה שאדם יתייחס אליו. והרצון הזה מציק לאדם, וכל הזמן הוא גורם לאדם להעביר את המחשבה שלו מנושא לנושא. ועל ידי שאדם חוקר ומגלה את שורש הרצון הפנימי שלו, על ידי זה האדם הופך את הרצון שלו לחזק יותר, ואז במילה הוא גם מתמקד במטרות שלו יותר. עד שכאשר האדם אמיתי עם עצמו באמת ובאמת מודע לרצון הראשון שלו, אז האדם בעצם חווה את אותו רצון אינסופי, את אותו רצון מושלם שכל כוח הרצון של האדם ממוקד בדבר אחד, ואז הוא גם משיג את הדבר הזה שהוא מה שהוא באמת האדם רוצה. זאת אומרת, כי האדם רוצה הרבה דברים, אבל כל הרצונות של האדם הם ביטוי של דבר אחד פנימי שאותו האדם באמת רוצה, שהוא מתבטא בכל הרצונות של האדם. והדבר החשוב ביותר שאדם משיג בחיים שלו, זה לא את מה שהוא רוצה, זה את מה שהוא באמת רוצה. כי כל הרצונות של האדם הם ביטויים שונים, הרצון לחיות, הרצון להיות קיים, הרצון להיות בריא, הרצון להרוויח, הרצון, כל הרצונות. הרצונות האלה הם ביטויים של רצון אחד מאוד פנימי, שהוא הרצון היחיד שאותו חשוב להשיג. אבל כדי להשיג אותו צריך לדעת מהו. והעניין הוא, הבשורה הטובה היא שברגע שאדם מבין מה הרצון הפנימי ביותר שלו ומבין את זה באמת ומגיע לשורש הרצון, הרצון הראשון שמנו נובעים כל הרצונות, אז בעצם האדם מזדהה ב-100% ברמת המודע, המודעות של האדם, האדם מזדהה ב-100% עם הרצון הפנימי ביותר בתת מודע, ואז כל הרצון הפנימי ביותר ממלא את האדם, כי האדם לא נמצא ברמות החיצוניות של הרצונות, אלא ברמה הפנימית ביותר של הרצון הפנימי ביותר, ואז הרצון הזה ממלא את כל האדם, ואז באותה שנייה ממש האדם משיג את כל מה שהוא רוצה, את כל מה שהוא באמת רוצה.
והדרך להגיע לזה זה על ידי שאדם עושה בירור, מה אני באמת רוצה, מה אני באמת רוצה, מאיפה בא הרצון שלי, ולמה אני רוצה שיעריכו אותי, ולמה אני רוצה ככה, ולמה אני רוצה ככה, ומה הסיבה, ומאיפה בא הרצון, וכו' וכו'. ועל ידי שאדם מגיע לרצון הפנימי שלו, אז הוא חווה רצון אינסופי, ואז במילה הרצון הפנימי ביותר שלו מתמלא. ושיהיה לכולם המשך יום של רצון אמיתי באמת.